ערב טוב קהל נכבד, הערב מועדון הקליפסו, גל הריחת מיסו, זה אני, סחטן על החרוז, שיגעון, יחד עם הצמד המנצח, אקסו, ג'קו, חולה עליך מלך, שמי הגניו אבישי מקונן, אני אפריקאי, אני ישראלי, מאז שאני נשוי, אני אמריקאי. באמריקה, אפילו ראיתי יהודים שחורים בטלוויזיה. היי, come on in. Manischewitz cream white concord wine. What more can I tell you? I dig it, man. I was like a curiosity for a lot of the people. They came and asked me, where are you from? I said, I'm from Ethiopia. They said, oh, you're from Ethiopia. Are you Jewish? I said, yes, I'm Jewish. And they said, but you don't look Jewish. A lot of people look at me and they say, oh, you're the new face of Judaism. I was like, no, I'm the old face. You know? I say, friends, Ethiopia is mentioned in the Bible over 50 times. Poland, not even once. I can have my talit bag under my arm, my siddur under the other arm, my kippah on my head. I can go and stand and daven, read Sefer Torah. And ultimately, after the services, someone will come up and say, are you Jewish? Baruch Hu Et Adonai Mavorach. Baruch Rach Le'olam Vayeh. המשפחה שלי התגוררה בצפון מערב אתיופיה. במשך יותר 2,500 שנים, אנחנו חשבנו יהודים היחידים שנשארנו בעולם. אני זוכר ששאלתי את אמי, האם יש מקום שבו לא יקרו לנו פלאשה? שבו לא נצטרך להחביא את זהותנו. משפחתי החליטה לעזוב את אדמתנו בשביל להציל את חיינו. אנחנו צעדנו 400 מייל מאתיופיה לסודן. הגענו לכפר סמוך שנקרא גדרית, איפה שפחדנו לבלוט בתור זרים, וקיווינו שאף אחד לא ידע מי אנחנו. זמן קצר אחרי שהתמונת פספורט נלקחו, נחטפתי באמצע הרחוב של גדריף. הרגשתי אתה מת. הרגשתי אתה מת, זהו. מתישהו נולד, הבן שלנו, החיים השתנו. בכל מקום בעולם, אנשים התלבטו מי אני, ובגלל צבע העור שלי, האם לבן שלי תהיה את אותם ההתנסות והשאלות? במשך דורות, הסבים והזקנים אמרו לנו מי אנחנו ומאיפה באנו. אני ידעתי שזה הזמן להפסיק לחיות בין זיכרון לשכחה. Let me give a brothers and sisters to dwell together in unity.